רדיו קסם 106 FM מהמכון האקדמי טכנולוגי בחולון, הרשת החינוכית של כל ישראל. בוקר טוב וחמים, גבירותיי ורבותיי, בוקר טוב חברים וחברות, כאן חיים רוטר איתכם ובשבילכם, ברוכים הבאים לתוכנית הבוקר שלי ברדיו קסם בכל חמישי בתשע בבוקר כמובן, ושאנחנו קמים ליום יפה כזה, כיף לדבר איתכם. בתוכנית נדבר על יחסים בין אישיים ותקשורת מקדמת. מה זה תקשורת מקדמת? יעילה ואפקטיבית, או תוצאתית אם תרצו. איך לייצר וליצור מערכות יחסים טובות בזוגיות, במשפחה, בחברה, בעסקים ועוד. האורחת שלי בתוכנית הבוקר, גילת אביב. בוקר טוב גילת. בוקר טוב חיים. גילת אביב, בעלים של חברת גילמור הפקות, המתמחה בתוכן והפקה לאירועים וכנסים. וואו, זה יופי של עיסוק נראה לי. בעזרת גילת, נוכל לקבל תובנות מזוויות מבט שונות בנושא קידום מערכות יחסים. כמו כן, אתם, מאזינים יקרים, יכולים לעלות לשידור ולהציג מצבים, שאלות ותגובות בכל הקשור ליחסים בין אישיים שלכם, הקשורים לנושא שלנו. ואנחנו נבחן, נמקד ונשיב ככל שנוכל וירשה לנו הזמן. הטלפון שלנו באולפן, 03-501. 18-34. אני חוזר. 03-501-18-34. בכל תוכנית רדיו ובכל הרצאה שלי, אימון אישי, זוגי וקפוצתי, אני מציג, כמו שאני אציג בבוקר בפעם המי יודע כמה, את המוטו שלי. והמוטו שלי אומר, החיים שלנו בבסיסם פשוטים. רק מה? אנחנו אלופים בלסבך אותם, ואיפה כל זה קורה? מה דעתך? בראש שלנו, בין האוזניים שלנו. אז מה בכל זאת הבשורה? שכמו שאנחנו יודעים לסבך את החיים שלנו, אנחנו יכולים ללמוד לפשט אותם. כי אם נעשה דברים בפשטות, הכל יהיה יותר פשוט, החיים יהיו יותר כיפים. אז זה עצוב שאנחנו צריכים ללמוד לפשט. למה? כי את המסובך אנחנו עושים את זה באופן אוטומטי. אז זה המוטו שלי. מה המוטו שלך, גילת? בוקר טוב, חיים, ובוקר טוב למאזינים. בוקר טוב. המוטו שלי הוא, בגדול, זה השפעה. הרצון להשפיע על חברה, על אנשים, על איזשהו שינוי, דרך הרצאות, דרך סדנאות, דרך בעצם ללמוד. אתה התחלת ודיברת על העניין הזה שאנחנו צריכים ללמוד לא לסבך את הדברים. הדברים הם מסובכים ואנחנו צריכים באמת לפשט אותם. וצריך ללמוד את זה. אז איך לומדים את זה? לומדים את זה ממישהו שבעצם עומד ומלמד אותך, אם זה מרצה, אם זה סדנה, אם זה כל דרך אחרת שבעצם מלמד אותך לשנות התנהגות ממקום אחד, ולעבור למקום השני. לגמרי, לגמרי. אז בעצם בתמצית המוטו שלך זה להשפיע, נכון? כן. אז בואי ניקח רגע, לפני זה, בואי ניקח רגע את המילה להשפיע. מה זאת אומרת להשפיע? בואי נראה אם את יכולה להגיד את זה, אם לא אני אציע. לא, אני אשמח אם אתה תגיד, אני אחרי זה אצטרף בשמחה רבה. אוקיי, אז פשוט כדי שנבין להשפיע, מה יש בתוך המילה? להשפיע. שפע. שפע, כלומר להעניק מהשפע שלנו. השפע שלנו זה הידע שלנו, זה המיומנות שלנו, זה מה שלמדנו, זה מה שהפנמנו, זה מה שאנחנו יכולים להעניק לאחרים בכל תחום. אגב, להשפיע זה גם אמא לילדים, הילדים על, על החברים וכולי. כלומר, אנחנו בעצם כל מי שמרגיש שפע. והשפע יכול להיות חיובי, אבל גם יש, השפע של דברים רעים בפנים, בהרגשות שליליות, יכול להיות גם להשפיע על אחרים. אז המילה, תזכרו שאתם שומעים את המילה להשפיע, זה לתת מהשפע שלנו. וככל שהשפע יהיה כמובן חיובי, אז אנחנו נצא נסחרים. מה את אומרת? נכון, אתה מדויק. כל מה שאמרת זה בהחלט מדויק. ההשפעה בעצם היא השפעה לשינוי. ואני מרגישה מין סוג של צינור.
להשפעה. כי אם בעצם, אני עוד לא הצגתי את עצמי, אבל תכף אני גם אציג את עצמי. לגמרי. אבל בעצם אם קהל שומע הרצאה, ומפנים משהו אחד קטן, ובעצם שינה אצלו איזה משהו קטן, זו ההשפעה. ההשפעה היא לשינוי. וכמו שאמרת, זה באמת לכל התחומים בחיים. אם זה משפחה, ואם זה ילדים, ואם זה עבודה, ובכל דבר בעצם אפשר לעשות איזשהו שינוי. יפה. אז את אמרת שאת לא הצגת עצמך, וזה בעצם הקדמת אותי, כי בדרך כלל אני אומר, גילת, אשמח שאם תציגי את עצמך, למען המאזינים שלנו, ועל תחום ההתמחות שלך, ויחד איתך נרחיב על נושאי התוכנית שלנו, שהם כמובן יחסים בין אישים ותקשורת מקדמת. המיקרופון שלך. בבקשה, תודה. אז שמי גילת אביב, הבעלים של חברת גילמור הפקות. אנחנו חברה שמתמחה בייצוג תוכן ושיווק, תוכן ייחודי לאירועים וכנסים, שזה כולל ייצוג של מרצים, הרצאות, סדנאות, מופעים, מנחים, כל מה שבעצם זקוקים אירועים וכנסים. חוץ מזה, היום פתחנו גם אפשרות של הרצאות לקהל הרחב. יפה. שאני ארחיב עליהם בהמשך. כן, בהחלט אני רוצה לשמוע על זה. אז אנחנו בעצם מייצגים נבחרת של מרצים, שמורכבת מאנשים שהכוח שלהם הוא לא רק בעשייה המבורכת שלהם, אלא גם בנוכחות וביכולת שלהם להשפיע על מודעות, לשנות תודעה, לקראת מציאות טובה יותר, זו המטרה. וזה באמצעות של, כמו שאמרתי, אם זה הרצאות ואם זה סדנאות שעוסקות בצמיחה, במנהיגות, בתקשורת, באושר, בהצלחה, גם בהומור ושמחה, זה גם איזשהו שינוי. נכון, לגמרי, לגמרי. של זה גם משהו, זאת אומרת, לפתוח את המקום הזה של השמחה, שזה בעיניי הדבר הכי חשוב, לעשות את הדברים מהמקום של השמחה והכיף, וגם אני פה היום איתך, בבוקר הנפלא הזה, בשמחה, באמת עושה את הדברים בשמחה וזה, ואני רואה שגם אתה מחייך תוך כדי שידור, שזה יפה מאוד. את יודעת שביהדות יש הרבה, והיית, כן, זאת אומרת, בפורים, והיית אך שמח, יעני שמח לבב אנוש, להיות בשמחה, זאת אומרת, מצווה גדולה להיות בשמחה וכו', כלומר, יש המון המון ביהדות הדגש על זה, על שמחה, זה נכון. יש אגב, גם פעם הייתי אפילו בסדנה כזאת לראות, סדנאות צחוק, כן? צחוק. אוקיי, אני אישית פחות התחברתי לזה, אבל כי אני אולי שמח מטבעי. כן. אבל כן, זה בהחלט נותן מקום לאנשים לפתוח את מי שגם מכיר קצת רוחניות, זה נקרא צ'קרות וכו'. נכון. אבל אנחנו לא ניכנס לנושא הזה הרוחני. בעניין של סדנת צחוק לדוגמה, אם ניקח את זה סתם לדוגמה, כי העלית את העניין הזה, בסדנת צחוק בעצם מה שקורה זה שמפעילים איזה שהם חלקים פנימיים שלא עובדים ביום-יום. נכון. וברגע שמתחילים לצחוק, גם אם זה באופן לא מודע או לא רצוני באותו רגע, אלא ממש מכריחים את עצמנו לצחוק, זה מפעיל את השרירים האלה שמשחררים לגוף חומרים שאין, אי אפשר לקבל אותם בשום מקום אחר. חוץ מצחוק. נכון. אגב, החיוך. החיוך, כן? נכון. לא עולה כסף, אבל שווה זהב. שווה זהב. ועוד משהו. החיוך זה קו עקום, נכון? כזה כשאנחנו מציירים, מישהו מחייך, זה מין קו עקום כזה, כן? נכון. אז זה קו עקום שמיישר את הכל. יפה, למדתי משהו. אני אשמח, גילת, אם תתני דוגמה של, נניח, תחום מסוים, או איזשהו מרצה מעניין, או איזשהו משהו שאת רוצה לדבר, שדוגמה שאיך את מייצגת, ומול מי את עובדת, איך זה עובד, התחום שלך של ייצוג אומנים וכו', ומרצים. כן, אז אני אספר שאני 25 שנה בתחום של הפקה ותוכן. התחלתי בתחום של טלוויזיה, עשיתי המון תוכניות טלוויזיה, יפה. ועברתי לתחום של תוכן, אירועים, כנסים, ובעצם היום אני מייצגת מרצים, והסיבה היא שאני מייצגת אותם, זה כמו שאמרתי בהתחלה, העניין של ההשפעה. אז מרצים שאני מייצגת לדוגמה, זה רונה רמון, זה אוסנת וישינסקי, דפני ליף, כל אחד מהם, ניסי מישל, כל אחד ואחת מהם בעצם מביאה את הייחוד שלו או שלה לתוך הקהל של הצופים בהם, ובעצם גורמים לאיזשהו שינוי
אצל הקהל השומעים. ג'ון קנדי, נשיא ארצות הברית לשעבר, אמר שלמילים יש כוח לשנות את העתיד. לגמרי. רבי נחמן מברסלב אמר שבכוחם של המילים ליצור מציאות. ואני למדתי שלמילים יש כוח למגנט להשפיע על האדם וגם החברה. והרצון שלי בעצם להשפעה משתמש בתכנים כדי להשפיע על האדם והחברה. יפה. אז אני סוג של צינור. אז באמת המון אנשים שהם אנשים בעלי ערך, אני מגדירה אותם. זאת אומרת שיש להם משהו לתת לאנשים. יש משהו שהם בידע שלהם, בניסיון שלהם, באיך שהם מעבירים את הדברים, יש להם משהו לתת. אז אם זה דפני ליף, סתם ניקח דוגמה את דפני ליף, ילדת המחאה אני קוראת לה, ההרצאה שלה למשל נקראת הכוח לשנות, והיא בעצם מסבירה מאיפה בא הכוח הזה לשנות. מאיפה בא הכוח הזה לקום ולעשות מחאה כזו. וזה, ברגע ששומעים הרצאה כזאת, מעוררת נכון, השראה. נכון. פשוט בא לך גם כן לעשות איזה שינוי. גם אם זה קטן, וגם אם זה גדול, אבל להבין שמפה, אז זו דוגמה שמעוררת השראה. רונה רמון לדוגמה, הרצאה שלה נקראת צמיחה מתוך משבר. היא לוקחת את הסיפור שלה, אבל בונה את התובנות ומביאה את התיאוריה שלה ואת התובנות שלה בעקבות הסיפור. אחרי ההרצאה של רונה לדוגמה, אתה לא נשאר אדיש. זה לא, וזה משפיע ברמה הרגשית וברמה ההשראתית על האדם. יפה. את יודעת, דיברת על המילה. אז גם שוב, אני חוזר לחכמינו שאמרו חיים ומוות ביד הלשון. ואני בא גם מהתחום האימוני שנקרא NLP, Neuro-Linguistic Programming, זה ניתוב לשוני פיזיולוגי. ה-N הוא נוירולוגיה, ה-L הוא לינגוויסטיק, הוא לשוני. כי למילים יש כוח, למילים, ברגע שאנחנו משנים לפעמים מונח, אומרים את אותו הדבר בצורה שונה, פתאום משתנה התפיסה שלנו. כי למשל אני אתן דוגמה, הפעילויות שלי מתחילות בדרך כלל ב7:30 בבוקר, אני מסיים במקרה הטוב ב8 בערב, 8:30 בערב במקרה הטוב, במקרה היותר טוב ב11 בלילה גם, כי זאת אומרת, ואז לפעמים שואלים אותי, חיים, אתה עובד כל כך הרבה שעות? אני אומר, סליחה, אני לא עובד, אני עוסק, אני פועל. למה? כי אנחנו עובדים בעבודה שאנחנו לא אוהבים. סוג של עבדות. כן? מהמילה. וכשאני עוסק במשהו שאני אוהב, אני יודע שגם את אוהבת מה שאת עושה, אז זה לא עבודה. זה עיסוק, זה פעילות, זה נותן אנרגיות, וכשאני מסיים בערב את יום הפעילויות שלי, אני עוד יכול ללכת לרקוד, לשיר, או לסרט, או משהו כזה, ויש לי מספיק אנרגיות גם לזה. נכון, כשאתה נותן העיסוק שלך, כמו שאתה אומר, משמעות, והמשמעות שלנו בחיים זה הדבר הכי הכי חשוב, בעצם כל הזמן אנחנו מחפשים משמעות. ברגע שיש לך במקום העבודה או במקום העיסוק שלך משמעות ועניין, אתה לא מרגיש איך הזמן עובר. אתה לא מחכה שהשעה תעבור, אלא אתה פשוט נמצא שם בכיף והנאה. וזה משהו שאני תמיד ממליצה, כשאתה נמצא באיזשהו מקום, כשאתה כבר נמצא שם, תעשה את זה הכי טוב ובשמחה. שוב, אנחנו חוזרים לשמחה. כן, את יודעת מה? שנחזור הרבה פעמים לשמחה, זה בסדר. אמן. את יודעת שאחד הדברים שאני ממליץ, ומה שאני עושה, זה, ואני עושה את זה כל בוקר, זה לקחת איזשהו שיר קצבי, אותו שיר, לי יש איזה קטע של 2 דקות, מדוד, ופשוט לרקוד על הבוקר. נהדר. לעשות את הריקוד הזה, תנסו את זה, זה עובד. למעשה, מה מקבל המוח שלנו? המוח שלנו מקבל את המסר שהנה אנחנו קמים ליום של חגיגה, אנחנו חוגגים. אז כן, 2 דקות זה לוקח, אבל לקום בבוקר בשמחה בריקוד, אגב, שוב, נחמן מברסלב, כן? כן. את רואה את החסידים של ברסלב, איך שהם עומדים לפעמים בצמתים, בכל מיני מקומות, לא יודע, כל כך חוקיים בנושא הזה של לרקוד באמצע הכביש, אבל כן, משרים שמחה ומקבצים, וזה נותן אנרגיות חיוביות לכל היום, אז זו ההמלצה שלי. כן, אז זהו, בעניין של המילים, אני רוצה רגע לחזור לעניין של המילים, כי המילה זה דבר מאוד מאוד חשוב, אז כמו שאמרת, השפעה, יש בתוך השפעה את המילה שפע, נכון. בתוך שמחה יש מחשבה.
יפה. זאת אומרת, אם הופכים את המילים, אז יש מחשבה. אז אפשר לשחק באותיות בעברית, בעברית במיוחד, יש את זה, אני מכירה את העברית, אנחנו יודעים שבכל מילה בעצם יש משמעות. בתוכה יש משמעות שמתפרקת גם לכמה משמעויות. שזה, ברגע שמבינים את זה, אז זה המהות בעצם. אז אם אנחנו מדברים על, על שמחה או על שפע שנמצא בתוך השפעה, אז אחד משפיע על השני. אם אתה בהשפעה, אז מגיע גם השפע. לגמרי. את יודעת, כשאנחנו מדברים על משמעות ועל דברים שחשובים, שבוע שעבר הרחתי כאן את אמירם קאופמן, מי ששמע, למדנו ממנו, אני אנחנו למדתי... אנחנו עובדים יחד. כן, אז אנחנו, למדתי ממנו משהו, שאומנם קראתי את זה בעבר, אבל לא כל כך נקלט לי, כמו שאת יודעת, לפעמים כשאנחנו שומעים את זה מפי מישהו, זה... זה רואים גם את הבעת פנים שלו ואת את האינטונציה שלו ואת כל ההתלהבות שלו, אז זה נכנס לנו יותר טוב מה שאנחנו קראנו לעצמנו, כן? אז למשל הוא אמר שיש שני תאריכים משמעותיים בחיינו. אחד זה היום שבו נולדנו, והשני זה שהבנו בשביל מה נולדנו, כלומר מה בעצם באנו להמחיש כאן בעולם, וזה היה מאוד חזק, ועובדה שאני זוכר את זה, ואני תמיד אזכור את את האמירה הזאת קשורה לשם שלו, כן? למרות שלא הוא אמר את זה, כי קראתי את זה בעבר, אבל דרכו זה נקלט לי טוב, ואני מקווה שגם למאזינים שלנו. אז תראי, אנחנו כבר נכנסנו לשיחה כזאת שוטפת וכיפית, אבל בכל זאת אנחנו ניתן ככה משהו גם לנשמה, למרות שגם מה שאנחנו אומרים, זה אמור לתת לנשמה, נכון? עוד משהו. עוד משהו. נעשה אתנחתה ונשמע שיר נפלא, משלים את את האושר ואת השמחה שדיברנו עליו קודם. מה את אומרת? לגמרי, לגמרי. תוך כדי זה ששמעתי את השיר, שהוא שיר מדהים, שבאמת הוא כתב את זה לאח שלו, שאני לא יודעת אם אתה יודע, אבל אח שלו היה חולה, שככה הוא עזר לו, והוא כתב לו את השיר הזה, וזה באמת... כן, זה נקרא מכתב לאחי, כן. כן, וזה באמיתי מכתב לאחי. אוקיי, זה לא ידעתי. ובאמת השיר הזה הוא מאוד מרגש בעניין הזה של בסוף תהיה מאושר, זאת אומרת, הסוף הוא עכשיו, ההווה. לא צריך לחכות לסוף, כן? נכון. זה הסוף, זה עכשיו. עכשיו, בסוף, זה היום, תהיה מאושר, ותמשיך את היום בשמחה. את יודעת, הרבה פעמים כשאני שואל אנשים, מה זה אושר? או אחרת אני שואל, האם את יכולה נניח גילת לקום בבוקר היום ולהגיד אני מאושרת? היום כן, היום כן, יש ימים שהם פחות, יש תקופות שהם פחות, אבל זה כל הזמן באמת לקום, אני היום קמה ואני אומרת מודה אני. יפה, עכשיו מה עושה את ההבדל? למה שנניח יום מסוים, זה כבר, אנחנו קצת סטינו מהנושא שלך, כן. אבל ככה אני חושב שמאזינים יכולים להוציא מזה. למה יכול, יום אחד את כן יכולה להגיד אני מאושרת, יום אחר פחות או משהו כזה? אני חושבת שזה קשור לווייב, לאנרגיה הפנימית שבו... ולדברים החיצוניים שקורים, שבעצם ברגע שנותנים להם להשפיע... על הלך המחשבה או על הלך המעשים שלנו, זה גורם לחוסר אושר. וברגע שבאמת כל הזמן רואים את האור ואת את השמחה, ולהבין שבאמת האושר הוא ביום יום, בכל רגע, ברגעים הקטנים זה האושר. אני יכול להציע משהו? כן, בטח. אני לומד ממך. למעשה, האושר, או... מה זה אושר? מה אנחנו מרגישים כשאנחנו מאושרים? מרגישים טוב, נכון? נכון. מה גורם לנו להרגשה טובה? או לא טובה? בדרך כלל, אנחנו מרגישים לא טוב או לא מאושרים, כשאנחנו חושבים על הדברים שאין לנו, שחסרים לנו, שהיינו רוצים שיש לאחרים ולנו אין. כן? כלומר, אנחנו מרוכזים באין. נכון. וכאשר אנחנו חושבים על מה שיש לנו, ומתחילים להעריך את מה שיש לנו, אז זה הרגשה טובה. וזה בעצם כמו חשבון בנק. אם אנחנו חושבים על המינוס, כן? אז זה עושה הרגשה לא טובה, נכון? ומי היה רוצה להגדיל את המינוס שלו? אף אחד לדעתי.
אבל אם יש לנו פלוס, ולא משנה מה הפלוס, גם אם הם 100 שקלים בבנק, אבל לפחות פלוס, כל אחד היה רוצה להגדיל את הפלוס שלו. לכן, אם אנחנו נתמקד במה שיש לנו, ונעריך את מה שיש לנו, זה שאנחנו קמים בבוקר, זה לא דבר מובן מאליו. זה שאנחנו, כן, כי יש אנשים שלא, לצערנו. יש, זה שאנחנו רואים את אור היום, יש אנשים שלא. זה שאנחנו עומדים על הרגליים, יש אנשים שלא, וכו' וכו'. וזה שיש לנו כסות, קורת גג, אוכל, משפחה, וכו'. זאת אומרת, אנחנו פשוט לא מעריכים, כי זה ישנו. זה. ולכן, אם נתחיל להעריך את זה, כמו שאת אמרת, מודה אני, כן, מודה אני, על שישבת נשמה באפי, זאת אומרת, עצם העובדה שקמתי, אז זה מי שמתפלל בבוקר, אז כן, אז אנחנו נתחיל להעריך, ואז נרצה להוסיף לאושר שלנו, כלומר, אני מאושר וטוב לי מה שיש לי, עכשיו אני רוצה להוסיף עוד, וזה בסדר. נשמע לך הגיוני? נשמע מדויק, והעניין הזה שדיברת עליו, המובן מאליו, זה אחד הדברים שפוגעים באושר. כי באמת אנחנו קמים בבוקר ואומרים, טוב, מובן מאליו שקמתי, מובן מאליו שאני בריא, ומובן מאליו, אז אני... מובן מאליו שאני בזוגיות. מובן מאליו שאני... עד שפתאום קורה משהו. בדיוק, מובן מאליו שאני רואה, מובן מאליו שאני הולך. אז רק כאשר באמת נפגע משהו מהמובן מאליו הזה, רק אז מבינים את נושא האושר באמת לעומק. נכון. בואי נחזור לעיסוק שלך, שהוא לא פחות גורם לאושר ולתחושה טובה. מה מייחד אותך? איך הגעת לנושא הזה של לייצג באמת מרצים, אומנים וכו'? כלומר, מה גרם לך לעבור לה, או איך הגעת למה שאת עושה היום? כן. המון המון שנים באמת הפקתי ויזמתי המון אירועים וכנסים. תמיד היה חסר לי בתוך האירועים והכנסים, ואני מדברת 10 שנים אחורה, נושא התוכן. כי המון חברות, לדוגמה, ארגונים, מזמינים איזשהו תוכן, אבל אין בו ערך, אין בו איזשהו ערך. אז מזמינים באמת איזשהו מופע של מוזיקה, ואני לא נגד וזה. אבל תמיד חיפשתי את העניין של התוכן, לתת לאנשים, כשהם מגיעים לכנס, או לאירוע, או לתת להם איזשהו ערך נוסף, שהם יוצאים איתו ולוקחים אותו, איתם. יפה. וזה באמת הרעיון, וכשאני עברתי יותר לנושא של התוכן, זה על מנת באמת לתת אפשרות לאנשים להיחשף, ונדבר גם על כנס חשיפת מרצים שאנחנו עושים, להיחשף למרצים... אנחנו באמת בחלק השלישי נרצה לשמוע דברים ספציפיים. כן. להיחשף להרצאות, לשמוע דברים נוספים, על מנת לפתוח, לשנות את התודעה שלהם, לעשות את האנשים טובים יותר, כמו שהתחלת, ואני מתחברת דווקא להתחלה שלך, לא לסבך דברים. פשטות. כן. הפשטות, זה משם מגיע גם הרכות. יפה. כלומר, מה שאני יכול בעצם להבין ממה שככה לסכם, לפחות מה שאני מבין, זה שעסקת קודם בדברים שהם גם טובים לגמרי, אם זה מוזיקה או דברים... אבל זה הנאה של רגע, זאת אומרת, זה הנאה של אותו זמן שמישהו נמצא באירוע כזה אחר. מה שבעצם את אומרת שעברת מההנאה של רגע למשהו שיכול לתת משהו, איזשהו ערך נוסף, או מוסף אפילו לחיים שלנו, שאנחנו ניקח, ולו הדבר הקטן ביותר, ניקח אותו להמשך החיים שלנו, כדי שהחיים שלנו יהיו קצת יותר טובים מפעם לפעם, נכון? נכון, אז צינור, אז באמת, דיברנו קודם הלאה, על מה, מה היה האחרון? הרבה דברים דיברנו. אבל לא, האחרון, אני, בגלל שדיברנו כל כך הרבה, אני כבר... אבל בעניין של, של הרצון להשפעה, ושם כן. אני, שם אני באמת, זה הערך התוכן המוסף. התוכן בעצם, דיברנו על התוכן. על כן. הערך המוסף. הערך המוסף בעצם, זה הדבר שאני מרגישה היום כייעוד. יפה. הייעוד שלי זה בעצם לתת איזשהו ערך מוסף, לחברה, לאנשים, הערך הזה שהוא גורם לאנשים לעשות איזשהו שינוי. ולו השינוי הקטן ביותר, מספיק שאדם שומע בהרצאה, אותך לדוגמה, מדבר על זוגיות, והוא לוקח מזה משהו אחד קטן לחיים שלו, ליום-יום שלו, שמשנה לו משהו, גם במערכת יחסים עם אשתו, אבל גם במערכת יחסים עם הילדים לדוגמה, זה משהו שבעצם משפר אותו. ואני בעניין של שיפור. לגמרי, לגמרי. את יודעת שלפעמים כשאנחנו קוראים ספר שלם, הרבה עמודים, אוקיי? כן.
אבל מספיק שנצא עם איזשהו משפט מחץ, מפתח, מאותו ספר, מאותו סרט, או מאותה הרצאה, כן? סתם דוגמה, למשל, הזכרת ההרצאות שלי על זוגיות, אז אני שואל זוגות, כן? אני מדבר על זוגות ותיקים לפעמים, כן? מתי לאחרונה יצאתם לדייט אחד עם השני? בלי החברים, בלי זה, רק אתם, לדייט, לשבת בבית קפה, באיזשהו מקום, באווירה רומנטית, מה... אז מספיק שמישהו מפנים את זה ואומר, וואלה, בוא נעשה את זה, כן? אז זה כבר יכניס איזשהו תוכן חדש, אז לא משנה שההרצאה יכולה להיות שעה, שעה ורבע, שעה וחצי, אבל יצאו עם משהו קטן שישפר להם את איכות החיים, זה באמת שכרי. יפה, אז שיפור איכות החיים, זה בדיוק במה שאנחנו מתעסקים, זה שיפור איכות החיים, ושיפור איכות החיים זה לא רק לקנות עוד אוטו, נכון, מבחינתי, נכון. ולא עוד בגד, אלא שיפור באמת בשינוי של התפיסות האישיות של כל אחד, וכל אחד נכון. התפיסה היא שונה. יפה. אוקיי, עוד התנחתה, ואחר כך נעבור, את יודעת שבדרך כלל בחלק השלישי, אגב, זורם לנו כל כך יפה שהזמן פה, עובר פה אני לא יודע, הזמן רץ, אני לא יודע למה. דותן, אפשר לעצור את השעון? אי אפשר, נכון? אי, חבל. אוי, כמה חבל. אם היינו יכולים, אה? או להוסיף עוד זמן, להגדיל את השעה, ל-80 דקות שעה, כן? כן. אוקיי. בחלק השלישי, אני אבקש ממך, גילת, גם באמת לתת איזשהם טיפים, או טיפ לפחות, ככה משהו ממוקד, שאנשים יכולים לצאת איתו, וגם אשמח לשמוע, על פעילויות או פעולות או אירועים או משהו שאת יכולה אפילו להזמין את המאזינים שלנו לפעילות הזאת. בשמחה, יש כמה דברים מאוד מעניינים. יופי, אז אני אשמח לשמוע על זה. ובואו נעשה עוד התנחתה. מוקי. אוקיי, הגענו לחלק השלישי שלנו. איי, איי, איי. ממש מרגיש שכאילו רץ לנו בין האצבעות, כמו שאומרים. לגמרי. אוקיי, גילת. בחלק הזה... הייתי רוצה אולי גם למקד לאיזשהו טיפ או טיפים שאני יכולה לתת לציבור, לספר על איזשהם אירועים מעניינים שיש באמתחתך להציע אולי, ועוד כל מה שיעלה לנו בהמשך, אבל שוב, הפעם באמת רוצה למקד אלייך את הפעילות שלך את הנושא. בבקשה. בשמחה. אז כמו שאמרתי בעניין של הערך המוסף לחיים, אני קוראת לזה תכניסו תוכן לחיים. יפה. להכניס תוכן לחיים זה אומר לא רק לראות את הריאליטי, שאני לא נגד, אבל להכניס עוד איזשהו תוכן. בדיוק, להוסיף. להוסיף תוכן, כן, לחיים. ובגלל, בעקבות העניין הזה של להכניס תוכן לחיים, בניתי קונספט חדש שהולך להיות רץ מיום ראשון במרכז סוזן דלל. זה ערב בעצם של 4 הרצאות בערב, כל מרצה מדבר 30 דקות. יפה. זה קונספט חדש שבעצם אומר, כמו שאתם יוצאים להצגה, כמו שאתם הולכים לסרט, והולכים ויושבים שעתיים, אותו דבר, אתם יושבים שעתיים, כמובן חצי שעה כל אחד עם הפסקות, כיבוד, אנחנו גם מפנקים את האורחים שלנו, ובעצם יוצאים לבילוי, אבל, ובילוי תרבותי, בילוי מעשיר. חוזרים הביתה עם עושר מכל מיני נושאים. לדוגמה, ביום ראשון הקרוב, ב-14 לדצמבר, יש לנו במרכז סוזן דלל, ב-8:30, 4 מרצים. אחד לדוגמה זה דוקטור זיווה סגי, שמדברת על אימון לזוגיות, ואריאן לב, שמדברת על התת מודע, יפה. וגלית זאפרן, שמדברת על חשיבה פורצת גבולות, ואיציק לוי מדבר על הנושא של ריח, שיווק דרך ריח, משהו חדש ומיוחד, יפה. שהולך לתפוס באמת את ה... זה נקרא בלי אף מילה. מה שהאף יודע, כן. אני יודעת, הנושא הזה של הריח, היום מפתחים ועובדים על זה, ואני יודע, כלומר, כי אני גם נחשפתי לזה, גם הרצאות וגם קראתי, וגם אפילו יש בטד הרצאות על הנושא הזה, של מדיה, שאם נניח אנחנו רואים איזושהי תמונה בטלוויזיה, כן, שנוכל גם להריח. לא יודע בדיוק איך זה יעשה, כי אני לא... זה בחור שם... אבל כן. הוא בדיוק בזה, והבחור שאיציק בעצם, שמרצה בנושא הזה, בזה הוא מתעסק, ואם המאזינים היו גם באולפן, הייתי מראה שיש פה מין צ'ופצ'יק כזה, שאם אני אתן לך להריח אותו, זה פלסטיק, וזה בעצם הולך להיות כוס כזאת של
של ריח. אתה שותה מים, אבל יש לך את הריח של מיץ תפוזים. יפה. אז מוצרים ומשתמשים בזה בשיווק לפרסום, לכל מיני דברים שכאלה. אוקיי, בואי נחזור רגע לנושא של מרכז סוזן דלל ב-13 לחודש. ב-14, יום ראשון הקרוב, כמובן אני אהיה שם ואשמח לשמוע, ואני בטוח שמשהו מההרצאות גם יעשיר את הידע שלי. בכל אופן, איך באמת אנשים יכולים לפנות ואולי להזמין מקום או משהו כזה? אז זהו, זה באמת פעם ראשונה שאנחנו פותחים את ההרצאות לקהל הרחב. בדרך כלל מזמינים מרצים לאירועים, לכנסים, משהו מאוד זה באמת לקהל הרחב. אז הפרסום הוא דרך מרכז סוזן דלל, שזה נמצא באתר שלהם, אפשר להזמין גם משם כרטיסים. אנחנו כמובן מדברים את זה לכל הלקוחות שלנו, לכל האנשים שאנחנו עובדים איתם, ומזמינים אותם להגיע לערב הזה, מפרסמים בכל מקום אפשרי בעיר תל אביב. המטרה היא שהערב הזה בעצם יעבור מעיר לעיר. זאת אומרת שעכשיו זה בתל אביב, ומחר זה יהיה בחיפה, ומחרותיים בבאר שבע. זאת אומרת, להביא את התוכן לא רק לתל אביב, כי אני מקבלת המון תלונות בעניין הזה, שלמה רק בתל אביב? למה אתם עושים רק... במדינת תל אביב, הירושלמים או החיפאים. למה רק בזה? אני גר זה, אז באמת המטרה היא זה באמת להעביר את התכנים האלה ואת הערב הזה מעיר לעיר, כדי באמת לחשוף את האנשים לתוכן, להכניס אותם, להעשיר את חייהם, להוסיף להם ככה דברים נוספים שיוכלו להועיל להם בחיים. זאת אומרת, מה שאת אומרת, גילת, זה מה שאמרנו קודם, אם אני אסכם את זה, שבנוסף לתכנים, שאם אתם אוהבים סטנדאפ, אוהבים מוזיקה כזאת או אחרת, וסרטים כאלה או אחרים, פשוט תוסיפו. תוסיפו, כמו שמוסיפים תבלינים, אבל כאן זה משהו שייתן לכם ערך להמשך החיים, גם פעילויות של העשרה, של משהו, של הרצאות, של סדנאות, כי זה מניסיון האישי שלי כמובן, גם כמי שמשתתף עד היום בהרבה פעילויות של קולגות שלי, וגם אחרים משתתפים בפעילויות שלי, אם זה הרצאות או סדנאות. כן, בהחלט, זה מעשיר. אני, איפה שאני מוזמן להרצאות ולסדנאות, אני הולך. לא מפספס. כן, אני רואה שאתה בא גם בשמחה. לגמרי. בשמחה. הערב שלנו, אני רק רוצה להזכיר, הערב שלנו נקרא, משהו קטן שלא אמרתי, נקרא סיפורים מהחיים. יפה. ככה נקרא הערב. ובעצם מה שבניתי זה בעצם כל מרצה בא עם איזשהו סיפור אישי שלו בתור התחלה, ומחבר את זה לאיך הוא הגיע לזה, איך הוא בעצם הגיע לנושא של ההרצאות בנושא כזה או אחר. נכון. ודרך סיפור אישי, כי דרך סיפור אישי, ברגע שאתה שומע מרצה, אתם שומעים מרצים שמדברים, ומדברים באמת ברמה אישית, ברמה של, יש יכולת הזדהות עם המרצה, וההרצאה היא הרבה יותר נקלטת אצל השומע, כשמדובר על משהו אישי, ומדובר על משהו שהוא הזדהות עם המרצה. ולכן אני בוחרת בהרצאות גם את הסיפורים, אבל גם דברים שמעוררים השראה. זאת אומרת, שאני שומעת ורואה אותך לדוגמה, אני אומרת, וואו, איזה יופי. זה מעורר אותי, ומעורר אותי לפעולה, מעורר אותי לעשות דברים. אני רוצה גם להיות כמוך. ואחד מהמנטורים הגדולים בעולם היום, נקרא אנטוני רובינס. אנטוני רובינס, ברור. שהוא באמת אחד הזה, והוא באמת גרם לשינוי אדיר אצל המון אנשים. נכון. והוא מבחינתי, והשפיע גם עליי. והוא מבחינתי איזשהו מנטור שלי, ברמה הזו של... להבין שהוא יכול להביא 7,000 ו-10,000 איש לסדנה שישבו וישמעו אותו, ותוך 3 ימים הם חוזרים ואומרים, שיניתי המון דברים אצלי. את יודעת, כשאת אומרת להביא אנשים לסדנה, אז אנשים לא, מי שלא מכיר את השם אנטוני רובינס, מתכוון שלמשל אם יש לו סדנה בלונדון, אז יבואו מישראל ויבואו ממצרים ויבואו מכל מיני, כי אני פגשתי באחת הסדנאות כמעט מכל המדינות. מכל ואנשים באים מעבר לתרבויות, הוא גדול, ענק, ענק. אז אני רוצה לספר לך רק עוד משהו, כמה דברים נוספים. אחד זה על הסדנאות לנשים שאנחנו עושים. זה סדנאות לנשים 3 ימים, זה נקרא לנשום, לצמוח וליהנות. זה סדנאות לנשים שהסדנה האחרונה הייתה במלון אנגדי, יחד עם צופית גרנד.
גרנט, כל פעם יש מרצים אחרים. גדולה מהחיים. כן, חברה קרובה ואהובה שלי. ואז זה דבר נוסף, וכמובן שאנחנו לארגונים ולחברות עושים גם כנס חשיפת מרצים, שככה אנחנו מציגים את המרצים החדשים. יפה, יפה. מעבר לפעילויות שעכשיו הזכרת, האם יש איזשהו טיפ מעשי שהייתי יכולה לתת? אני אתן דוגמה למשל קטנה, ואולי אחר כך את תוכלי להוסיף. את קודם דיברת על, הם מספרים סיפורים אישיים, איך הגעת למה ש... גם אותי שואלים לפעמים, איך הגעת למה שאתה עושה היום. ואני יכול להמליץ על אחד הדברים שדווקא שמעתי את זה, הדגישה את זה טוב, שושי גל, שהיא מומחית לסמול טוק, כן? סמול טוק ביג ביזנס, היא קוראת לזה. והיא תהיה פה ב-25 לחודש. זה היום הולדת שלי. יפה, שיהיה במזל. הייתי האורחת שלי באולפן, ושמעתי שם, זאת אומרת, היא הדגישה דבר הנחמד. הרי היא מדברת על small talk, איך למשל ליצור מערכות יחסים בכל מקום שאנחנו, והרבה פעמים אנחנו לא יודעים לשאול את השאלה הנכונה, או אולי אנחנו נוטים לדבר הרבה על עצמנו, ואיך נדע, הרי אנשים אוהבים שמאזינים להם. אז אחת השאלות זה באמת, איך הגעת למה שאתה עושה היום? ואז בעצם פותח פתח לצד השני, או איך הגעת, זה לא משנה, ואז פותח פתח לצד השני לספר את הסיפור, ואנשים אוהבים לדבר על החיים שלהם, על הדברים הטובים, על ההישגים שלהם, וככה אני, זאת השאלה שאם אתם נמצאים באיזשהו מקום, ואתם פוגשים מישהו מעניין, ואתם אומרים, איך נפתח איתו בשיחה, כאילו, מה נשאל, מה אתה עושה, וכולי, הדברים הבנליים, שאלה מאוד פשוטה, איך הגעת למה שאתה עושה היום? וזה, זו המלצה שלי, אז משהו דומה הייתי רוצה לשמוע ממך ככה שאת כבר, את יודעת, את מכירה גם את המרצים וגם את ההרצאות שאת שומעת ואת החוויות האישיות שלך, ושאלתי אותך קודם בתחילת, אני שאלתי אותך את השאלה בתחילת התוכנית, איך הגעת למה שאת עושה ואת סיפרת וכו'. כן. אז יש לך איזשהו טיפ מעשי שאת היית יכולה לתת למאזינים שלנו? כן, אז... זה הטיפ, כמו שאמרנו קודם, זה להעשיר ולהוסיף תוכן לחיים. אז בחיים יש תוכן, יש המון המון תוכן, והיום בטכנולוגיה יש לנו המון תכנים שמציפים אותנו. והרעיון זה לבחור. זה הרעיון של בחירה. אני בוחר מה שמתאים לי, אני לא מוצף במה שרק נותנים לי, אלא אני בוחר האם לראות נכון. עכשיו את התוכנית של The Voice, סתם דוגמה, או האח הגדול, או שאני בוחר עכשיו לצאת, עם חבר, עם חברה, עם בעל, עם אישה, להרצאה, לסרט, להצגה, תוכן שהוא קצת אחר. אני בוחר בעצם את התוכן שלי, של החיים שלי, וברגע שאני בוחר את התוכן של החיים שלי, בעצם אני מתנהל באותו קו של התוכן. זאת אומרת, שאם אני רואה, לדוגמה, המון ריאליטי מבוקר עד ערב, אז החיים שלי יהיו בסגנון הזה. אבל אם אני פותח אותם קצת ומכניס עוד דברים לתוך החיים, מעשיר אותם, מכניס עוד איזשהו תוכן, לומד ממישהו עוד משהו, לומד ממישהי עוד משהו, אני מגוון את החיים שלי, מעשיר אותם, ואז אני מרגישה הרבה יותר מאושרת, הרבה יותר טוב לי, כי אני מלאה. מלאה מבפנים, כמו שדיברנו בהתחלה על החוסר, שזה גורם לחוסר, ללא להיות מאושר, אז פה זה מלא, מלא בתוכן, מלא במשמעות, כמובן זה גם פותח המון שיחה עם אחרים אחרי זה, אם אנחנו מדברים על תקשורת, נכון. שאני הייתי בהרצאה, ואני מספרת, תשמע, הייתי בהרצאה מדהימה של חיים רוטר, והוא סיפר לנו על כך וכך וכך וכך, ושם, ואז בעצם זה גם יוצר שיחה, גם לגמרי. עניין, כל הזמן יש לך דברים חדשים שאתה יכול לספר, זה, וזה מעשיר לא רק אותך, גם את הסביבה, אני מספרת לילדים שלי היום, על הרצאות שאני שומעת, כדי ללמד אותה מזה משהו. נכון. אפשר נכון. להעביר את זה הלאה, והרעיון זה להעביר את זה הלאה. אז הייתי מוסיף עוד משהו. כן. צאו מהקופסה. צאו מהקופסה, כי מה שקורה זה שהיום באמת הטכנולוגיות, ואני שוב אומר, זה בסדר, כל טכנולוגיה מעשירה אותנו ומוסיפה לנו,
אבל ברגע שאנחנו, הטכנולוגיות בעצם מאפשרות לנו להביא את כל הבידור הביתה, אוקיי? זאת אומרת, בטלוויזיה, בערוצים, סרטים וכו', או הרצאות, אם לשמוע, יש מלא ביוטיוב של הרצאות. אבל זה לא אותה חוויה שאני יוצא עם בת זוגי לסרט, ויושב בקולנוע, וכל מה שלפני, כוס קפה לפני, וככה, זאת אומרת, זה לא אותה חוויה, זה לא אותה חוויה לצאת להצגה, ובהחלט ובהחלט זה לא אותה חוויה מה של לשבת בבית, לשמוע הרצאות שאנחנו באינטראקציה עם המרצה, ואנחנו רואים אותו, ואנחנו מרגישים אותו, אנחנו יכולים גם להגיב, אנחנו רואים את שפת הגוף שלו, את האינטונציה שלו, אנחנו מתחברים לסיפור האישי שלו. זה לא אותו דבר. אז ברגע שאני הבנתי את זה, וגם אני פעם הייתי מקליט סרטים, מקליט תוכניות, יושב אחרי יום פעילות, הייתי יושב לפעמים אל תוך הלילה. היום, אני חוץ מחדשות, אני כמעט רואה איזה, אני אוהב כן, אם יוצא לי לראות, אם זה דיבור, או כל מי ששרים, אני אוהב מאוד גם לשיר אפילו. אז אני מחפש את התכנים איפה שאני יכול לצאת החוצה ולקבל אותם. וכמה שיותר אנחנו נחשפים, ככה אנחנו יותר גם מעשירים את עצמנו באנשים חדשים שאנחנו מכירים תוך כדי. כי גם אותך הכרתי באחד הכנסים, נדמה לי שזה היה באוניברסיטת בר אילן, לחשיפת מרצים וכל מיני אומנים. וככה אנחנו מכירים יותר, וככה אנחנו יוצרים קשר חברתי יותר, וזה פשוט מעשיר את החיים הרבה הרבה יותר. זו המלצה שלי, ואני בטוח שאת יודעת על מה אנחנו מדברים. כן. אז רק עוד משפט אחד בנושא של התוכן, הרצאות, זה דבר שמחזק בעצם, מחזק את האדם. אני אתן לך דוגמה, אסנת וישינסקי, אחת מהמרצות שלנו, שהיא עושה הרצאה שנקראת החיים זה הכל, והייתי איתה אתמול בעיריית תל אביב, היא הופיעה מול, גם ראש העיר היה שם, ובסוף ההרצאה ניגשו אליי אנשים, ואני מכירה את זה, וזה עד החלק שאני הכי אוהבת, שניגשו אליי אנשים, ופשוט רק רצו לחבק אותה, ולהגיד לה שהיא חיזקה אותם, שהיא נתנה להם את הכוח, היא העירה להם מקומות, וזה הסיפוק הכי גדול שלי בעניין של השפעה, שבעצם חיזקנו והצלחנו. המגע הבלתי אמצעי, נכון. בדיוק, נכון. חיזקנו אנשים נוספים, העצמנו אותם, ופה אנחנו נהיה עם ישראל חי. יופי, נהדר. איזה יופי של סיום להגיד עם ישראל חי. יופי, אנחנו, כמה יש לנו עוד 5 דקות ברוטו, נכון? יפה. אוקיי, אז אם ככה, באמת אני רוצה להודות לך, ולקראת הסיום של התוכנית שלנו, אני רוצה באמת להודות לגילת אביב, על שבאת לאולפן, יוצאתי כאן, ובילינו שעה לפחות לטעמי ולהרגשתי מאוד מהנה ומפרה. וכמובן להודות לטכנאי התוכנית שלנו דותן ביבי, ולכם על שהייתם איתי הבוקר, ולהזמין אתכם להיות איתי ואורחיי בכל 5:00 בבוקר. ועוד אני רוצה להזמין אתכם, לפנות אליי בטלפון, במייל, בעמודי הפייסבוק שלי, ואף להיפגש איתי לשיחת אבחון, לדבר על בעיות שאתם מתלבטים בהן, ובתחום היחסים שלכם עם אחרים, ועם עצמכם אגב. זכרו שהחיים שלנו הם טובים, אבל יכולים להיות טובים הרבה יותר. אז קחו אחריות עליהם, תהנו מהם כמה שיותר. להישמע בשבוע הבא, אני חיים רוטר, איתכם ובשבילכם מכל הלב. 106 FM מהמכון האקדמי טכנולוגי בחולון.